חלק 5. יש קל לכם את זה כאן. די, מי לקח לי את הרכב? יופי, לא לקחו לי. אני רוצה לראות אנשים. יש כאן מדליון. לא יודע לאן ללכת. יואו, יש יריות. יש יריות, אבל אני לא יודע מאיפה. מאיפה היריות? מאיפה היריות יכולים להיות? שם. שם זה המדליון. פאק. זה המדליון. יש לי מדליון. זה המדליון שאני בלתי נראה. זה אחד הטובים. פאק, אז הם לא איתנו. בוא נלך מהר. בוא נתאים את הכדורים בינתיים. אבל איפה יש עוד אנשים? אולי הזון שלהם. שנייה, אם אנחנו 4. אז יש 5 אנשים במשחק. 1 לבד ו4 ביחד. אני חושב. יאללה, לוזנים כאן ווין.